תמשיך לצעוק עליי שאני עושה קקי בחצר, זה ממש כיף לי שאתה עושה את זה, ותמשיך לקחת אותי לים כל שישי, אבל כל שישי ושישי, כי זה ממש ממש כיף לנו ביחד, ואני מאחלת לך, יואו, מה זה שם? וואי, טוב, לא משנה, זאת שרון מתקלחת, וזהו, אני מאחלת לך בלד שמח, אני אוהבת אותך, אז נשיקות. אני שולח לך צליל מכוון אחרי שנים של חוסר ודאות. בואי הנה. היי מושיקו, מה מתקדם לי כאן? יום שלישי היום, יש למישהו יום הולדת. ילד חמוד, ילד חביב, ילד יקר, אבל הגיע הזמן לבוא הביתה. די, אין לנו סבלנות. הרבה נשיקות לכולנו, ולהשתמע עם סבא ביום הבא. משה, אני מנסה להיזכר משהו בזמן שהייתי עוד בכובע כזה. קשה לי להיזכר במשהו, אבל היית נחמד כשהיית קטן, ואתה עדיין נחמד כשאתה גדול. אז יום הולדת שמח, שיהיה לך, ויאללה, הביתה. הרבה נשיקות. שמעת? נשיקות לטלי, לא לאיזה שוורצה שם. ביי. ליום הולדת 50 אביבים, אוהב אותך, תודה על הכל, נהייתי שחקן כדורסל, עוד מעט אני מצטרף אליכם בקבוצה. כן. מושי, הדוד היקר והאהוב שלנו, אנחנו מאחלים לך המון המון מזל טוב, ולפחות עוד 50 שנה של המון כיף עם טלי ועם הילדים, של טיולי אופניים, ושל אופנועי ים, ושל טיולי סקי, ומלא מלא חוויות. ולנו אנחנו מאחלים שנמשיך להתראות עוד הרבה, ורק בשמחות. כל מה שהיא אמרה. אוהבים. ביי. Happy birthday to you, cha cha cha. Happy birthday to you, cha cha cha. Happy birthday, dear Mushi, cha cha cha. Happy birthday to you, buddy. Are you 1? Are you 2? Are you 50? Are you 10? Are you 20? You're 50. 60, 70, 80, 90, 60. מושי, ברכות חמות, נשיקות. מזל טוב מושי, זהו, 50, הגיע היום, אתה מצטרף למשפחה מכובדת של אנשים חכמים עם ניסיון חיים. רציתי להגיד לך, נכון, רציתי להגיד לך שהאמת היא ש50 זה גיל על הכיפק. הגיע הזמן לחיות. הילדים גדלו, אתה לבד עם טלי, כמעט לבד, יש לך כסף ויש לך זמן ויש לך ניסיון חיים, ותוכל לעשות את כל הדברים שחלמת עליהם ופשוט לא הגעת עליהם, וזהו, מעכשיו החיים הטובים. אני מאחל לך ולטלי המון שנים ביחד, והנאה מהילדים ומכל המשפחה, וזהו, הגיע הזמן קצת לפנק את עצמך, לקנות לך דברים יפים, אולי משקפיים יפות. וגם לטלי. אולי משקפיים יפות, תצטרך אותם. אני אומר לך שאתה, כבר עכשיו אני רואה איך אתה מתחיל להתאמץ, ואני מוכן לעזור לך. תשמע, אני אקח אותך לכמה מקומות ממש טובים. וזהו, אני שמח שאתם מטיילים הרבה ביחד, ואני מאחל לכם את כל הטוב שבעולם, הרבה הנאה מהילדים, וזוגיות נהדרת עם טלי, כמו שיש לכם עד עכשיו. זהו, אוהבים אותך מאוד, מעריכים אותך מאוד, נשיקות. שתמשיך להיות כמו שאתה, צעיר, שתמשיך
שתמשיך ליהנות עם טלי, שתמשיכו ביחד לכבוש עוד הר ועוד פסגה, ולחרוש כל רחוב וכל בירה בעולם. שתהנו מהילדים, שתהנו מהבית שמתרוקן ועכשיו מתאים לצרכים שלכם, שתמצאו הנאה זה אצל זו, שנמשיך יחד ליהנות כמשפחה עם הערבים המיוחדים שלנו והקבלת חגים שלנו. ויש חיים אחרי 50 עובדה, אתה רואה, שנינו, ואין אף אחד כרגע בבית, ואנחנו מאחלים לכם ולך מושי המון שנים של בריאות ואושר והגשמה עצמית והנאה. מזל טוב מושי. מזל טוב. מזל טוב. מושון! האבא שאני אחרי בכל המושב הזה בערך. שמעתי שיש לך יום הולדת 50 ומאוד הופתעתי. הייתי בטוח שאתה 60, 70 ואפילו יותר. אבל המון מזל טוב גבר, אני אוהב אותך. יום יום הולדת, יום יום הולדת, יום יום הולדת למושי, היי! יום יום הולדת, יום יום הולדת, יום יום הולדת למושי. מזל טוב מושי. מזל טוב. אוהבות אותך. נחגוג לך בים עם מה? עם מסקות. נשאר צעיר לנצח. מעולה, תזמין מושי חמוד. אני רוצה לאחל לך מזל טוב, בשם כולנו. אולי תגדל קצת, אולי לא, בעצם עדיף שתישאר כמו שאתה. תמיד צעיר, 50 זה ממש לא זה, זה לא אתה, אולי 15, אולי 17, לא הרבה יותר. בשבילנו אתה הכי, ואתה, כמו שאתה אומר, משהו, רק למדתי ממך להגיד, אז מושינקה משהו, מזל טוב, נשיקות מכל מושי היקר, שפע ברכות, לרגל יום הולדתך העגול, מי ייתן ותזכה עד 120 עם רעייתך והילדים המקסימים. משה היקר, אנחנו כבר מכירים 2/3 יובל, וזה הדבר הכי טוב שקרה לנו אי פעם. משהו, מזל טוב. מזל טוב ועד 120. אני מאחל לך ש50 שנה הבאות יהיו מוצלחות כמו הראשונות, ולפחות ש50 שנה הבאות תתלבש יותר טוב ממה שהתלבשת ב50 שנה האחרונות. תקחו חולצות כתומות ופסים וכל מיני דברים כאלה שלא מביישות בטובי בנינו בשטחים. זהו, אז שיהיה לך עוד פעם הרבה מזל טוב, תהנה מטלי. לעשות חיים במאורציוס. זהו. מושי היקר, הרבה מאוד מזל טוב ליום ההולדת, 50, מי היה מאמין. התרגשתי מאוד גם להשתתף בסרט לכבודך, או הברכה המצולמת. מאחלת לך הרבה מאוד אושר, בריאות, הרבה מאוד טיולים, כל הילדים ועם טלי. זהו, שיהיה כיף, הכי הרבה כיף בעולם. נשיקות, ביי ביי. מזל טוב מושי. מזל טוב מושי. זלצמן, הכרנו בגיל 18. בחלומות הגרועים ביותר שלי לא האמנתי, או לא הייתי מאמין אם מישהו אומר לי שבגיל 50 אני אשב על הספה ותצטרך לברך אותך. 32 שנה אתה רודף אחריי ואני רודף אחריך, אבל זה בסבבה. יש לנו ביחד 8 ילדים מקסימים ונהדרים, ואנחנו אוהבים אותך. תמשיך להיות על הכיף ותפסיק לפצוע לי את הילדים. אוהבים אותך עד 120 מכל שבט העסקלים. ביי, מזל טוב. Dear Moshe, I want to wish you happy birthday. Let's hope that the 50th anniversary to bring you health, prosperity, all the best. From Romania, from Florina and Tatiana. Happy birthday to you. מזל טוב מושי. מזל טוב מושי, כל טוב, אוהבים אותך. מזל טוב. יש לנו דוד שקוראים לו משה, אבל כולם קוראים לו מושי.
מושי נולד בשנות ה-60, והיום ממש חוגג לו 50. מושי פגש את טלי בטניון, ומאז כמו זוג יונים, הביאו לעולם 4 ילדים, וגרים ביחד ברמות שווים. מושי, מושי, דוד מגניב, אוהבים אותך, אתה מצחיק. מושי, מושי, דוד יקר, אין עליך, אתה עקשן. מושי למד הנדסה בטכניון, מאז עובד שנים רבות בסילמה. אוהב הוא סדר ניקיון, דבק במטרה ותודה. קיץ חורף, סתיו וגם אביב, עובד קשה הוא בגינה. אוהב הוא לטייל בארץ ישראל, ולגרור את כולם אחריו. מושי, מושי, דוד מגניב, אוהבים אותך, אתה מצחיק. מושי, מושי, דוד יקר, אין עליך, אתה עקשן. מזל טוב, קיינו במאוריציוס. טאדאם. משה אח יקר שלי, אני מפסיק את העבודה באמצע, כי יש לך יום הולדת מתקרב, רציתי להגיד לך שאני חולה לך על התחת, ואני מאחל לך המון מזל טוב, ואני מת עליך, שאני אמשיך לקרוא אותך בסקווש, שנשחק יותר, שנהיה בריאים, נשיקות. מזל טוב. מושי, מזל טוב. מאחלת לך עוד הרבה שנים קסומות עם טלי והילדים, שתמשיך להיות כזה דוד מושלם ואהוב ומצחיק, שתמיד תיישר את התמונות ותרים שערות מהשטיח. אוהבת אותך המון המון ושמחה שאתה חלק מהמשפחה.